בוא חומי, בוא. בוא. לא עוזב אותו. ניסה לתפוס מקודם בצבא, אבל... כדי להביא אותו לפה, להרים אותו למעלה. כן. להביא אותו הביתה. ברור. מה אתה רוצה לעשות? הכלב שלנו הפך להיות חתול. להשאיר אותה שם? בוודאי, מה, אני צריך את הדבר הזה? הוא הרי גם ככה הוא כבר מת. הוא כבר הולך למות. אז בוא נתקשר למשהו של צער בעלי חיים.